אוי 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 שוב את עושה לי הרצאות על מה נכון לא נכון וקצת כבד עליי חתכתי לישון מפה לשם משם לפה אני מחפש היגיון משחק השקט מטיילים בדמיון מלכת הדרמה שלום עוד הצגה להיום פתחת לך קאמרי אצלי בסלון ואת עושה לי צרות בסוף יהיו כאן דמעות אז מותק יש לי חדשות מאוד אביב קוראת משוגע, למי את קוראת משוגע? הפכתי את כל הקופסא, מישהו בסוף התמגע זה תופס אותי ספונטני, תראי מה את עושה לי מס לחיות במשחקי כוחות, ניפגש רק בשמחות אתם מאזינים לדי-ג'יי מורדבי ניפגש רק בשמחות ושם את עוד רוצה לחזור אחרי כל קאמבק את חופרת עוד בו על חבל דק הולכים לאט ואת חזק במשחק כמו תמיד את משאירה לי אבק מלכת הדרמה שלום עוד הצגה להיום פתחת לך קאמרי אצלי בסלון ואת עושה לי צרות בסוף יהיו כאן דמעות אז מותק יש לי חדשות למי את קוראת משוגע? למי את קוראת משוגע? הפכתי את כל הקופסא, מישהו בסוף ייפגע זה תופס אותי ספונטני תראי מה את עושה לי נמאס לחיות במשחקי כוחות ניפגש רק בשמחות אתם מאזינים לדי-ג'יי מורד אביב ניפגש רק בשמחות שרון, אלופה בתיאטרון ולי אין זמן למשחקים את אובססיבית מה עושים אכלת לי את הראש ואני אוכל סרטים מתח זה תמיד כמו רכבת הרים עליות ירידות זה בא לי בבום לפנים